למדנו אתמול שבשביל התארגיה
המחשבות והדיבורים הבטלים, צריך את כף הקלע. ובעולם הזה העיצה זה להרבות באותיות של תורה, כמו שגם מובן ביום יום. וצריך אחר כך לתבור בנהל דינור בשביל לשכוח את החסד הימה. ועל ידי זה הנשמה עולה בגן עדן התחתון. הגענו למשפט הזה שעולה הנשמה בגן עדן התחתון. עכשיו הוא ממשיך ואומר, הנה כן הוא, זה כאשר הנשמה צריכה לעלות לגן עדן העליון. מגן עדן התחתון לעליון, אז גם כן עוד הפעם צריך תפילה בנהל דינור. כי שתי הישיבות שיש למעלה, בכל גן עדן יש ישיבה. גן עדן התחתון קוראים לזה מטיבתא דרקיעא, ישיבה של הרקיעא, וגן עדן העליון קוראים לזה מטיבתא דקות שבריחו, הישיבה של הקדוש ברוך הוא. אז יש שתי ישיבות שיש למעלה, מטיבתא דרקיעא והגן שבעולם היצירה, שזה התחתון. יצירה זה רגש, אז גם יש איזה בחינת מורגש, שהאדם מרגיש את את הגילויים ואת ההשגות שיש לו. זה גן עדן תחתון. שמקבל מעדן את הגן, זה מה שהזבנו קודם, שכל גן מקבל מעדן. אז כמו שיש גן תחתון, יש גם עדן תחתון. שבעצילות העדן התחתון, לפי השמועה השנייה שהוא הסביר במאמר הקודם, זה המוחין, החוכמה של זד העצילות. אילו העדן העליון זה מוח הסתימה של כתר העצילות. אז הגן התחתון, שבעצילות גופה הגן התחתון זה מלכות, אבל בעולם הפיה הגן התחתון זה יצירה, זה בעולם היצירה. והוא מקבל מהעדן התחתון, אז הוא, הגן הזה והעדן הזה, הוא חלוק במדרגתו מהמטיבת הדייקות שבריחו, שהוא באגן שבעולם הבריאה, שזה גן עדן העליון, שהוא מקבל מהעדן העליון, ממוח הסתימה, שמקבלים מהעדן העליון. וזה ששני הגנים חלוקים בענייניהם, הוא אומר שזה בכמה עניינים. היות שזה חלוק בעצם, זאת אומרת, מהות אחרת, על פי שהשמות הם זהים, מה שהוא אמר אתמול, וזה קוראים גן, וזה קוראים עדן, אבל יש פה חלוקה מהותית לגמרי בין התחתון לבין העליון. לכן כאשר הנשמה צריכה לעבוד מגן עדן תחתון לעליון, שאיתו כל אחד זה בשבתות, במועדים, שיש עלייה מגן עדן תחתון לעליון, והעליות של הנשמה מדרגה לדרגה הם רק על ידי העבודה במטה. זאת אומרת שמה שהכוח שמניע זה חידוש. עכשיו יכולה אחרי 120, אז הכל זה אתה שם למעלה, אתה כבר לא פה למטה. זאת אומרת שגם כשאתה שם למעלה עד לעולם ועד, הכוח שלוקח אותך מדרגה בדרגה זה מה שעשית פה למטה. הכל תלוי בעבודה שלך למטה פה למה זה. הם רק על ידי העבודה למטה, העלייה מגן עדן לגדים. ובכדי שהנשמה תעלה מגן עדן התחתון למטיב תזה, כי עכשיו פה יש פתאום פעם ראשונה שכאילו מחלק בין גן עדן התחתון למטיב תזה, כי עד כאן גן עדן התחתון למטיב תזה, כי זה היה אותו הדבר, זה היה מזוהה. כאן הוא אומר שצריך לעלות מגן עדן התחתון למטיב תדרקיע. בתחילה חשבתי שאולי זה תרצפוס, שצריך לומר עלייה מגן עדן התחתון למטיב תדרקות שבריחו. אבל לפי ההמשך זה לא תרצפוס, זה בדווקא. ואז צריך להסביר שהכוונה
כמו, באמת כל דבר צריך לצייר אותו, כמו ציור, ציור גשמי, שזה שיש בגנים מהתחתון יש מטיף את הדרכיה, לא שזה אותו הדבר ממש, רק שבתוך, מה זה גן? גן, גן זה גן. אז כתוב ב, גם בזוהר וגם בספרי הקבלה, שהכל מה שיש למטה בעולם שלנו, הכל יש למעלה בשורש פה. בכל עולם יש, יש גן, ויש עצים, ויש ציפורים, ויש הכל. אז יש כמו לתאר בפרדס, לא סתם אומרים פרדס, זה ממש כמו פרדס. למעלה, ברוחניות, אז, אז, אז גן עדן תחתון זה, זה גן, זה גן ממש. רק מה, בתוך הגן, במקום הפנימי של הגן, יש שם ישיבה. יש שם איזה בית מדרש כמו כאן, יש כאן הכי הכי יפה, הכי נהדר מסוים שמטיילים, מריחים את הריחות הנעימים והכל, זה הגן. אבל יש, כשבא לך ללמוד, אז יש לך הזדמנות, יש לך ישיבה שקוראים לישיבה הזאת, נתיב את הדרכיה. אז אם כן, הם באמת באותו, באותה דרגה קודית, באותו עולם. רק שהמטיפתא זה הפנימיות של הגן עדן, ככה לכאורה צריך להסביר. יכול להיות שאפילו שאתה נמצא, אתה נשמה ששרת את גן עדן תחתון בכלל, אתה נמצא שם, כלומר שהסכימו להכניס אותך לגן עדן תחתון, שאתה מתאר שם. ויכול להיות שבשביל להיכנס לדבת, לבית מדרש של המטיפתא דרכיה, יש אולי איזה שומר שם, כמו שכתוב בחזר, שעל הבית הלל כתוב, של הבית מדרש שהיו שומרים. גם כן צריך להיות ראוי להיכנס לבית מדרש של העולם שלך. יכולה ככה זה הציור כאן, שאומר שכדי שהנשמה תעלה מגן עדן התחתון, מי מטיב את הדרכיה? שוב, כל המאמרים קודם זה היה אותו הדבר. עכשיו הוא אומר שיש פה איזו עלייה מגן עדן התחתון למטיב את הדרכיה, צריכה להתאר מכל עניין, עניין מציאות. אז גם כן צריך איזו תארה מכל מציאות. זוהי התבילה בנה בינו לשכוח הכל עניין המציאות, גם מציאות הרוחנית דהי אמה. זאת אומרת, הוא חוזר לחזו דהי אמה, שזה המציאות של העולם הזה. צריך לשכוח מהתחושה של המציאות. היה אפשר לחשוב שבהתחלה חשב שאולי יש כאן את הדפוס. היה אפשר לחשוב שהכוונה שהנשמה תעלה מעולם הזה למטיב את הדרכיה, או שמגן עדן התחתון למטיב את הקודש ברוך הוא. אבל שוב, זה לא ברור. זאת אומרת שבשביל לעלות מגן עדן התחתון למטיב את הדרכיה, אם זה אין כאן טעות דפוס באחד משני הכיוונים, אז צריך שוב תבילה בנה דינו לשכוח את המציאות, גם המציאות הרוחנית, לא רק הגשמי. איך נסביר את זה? שבשביל להגיע לגן עדן תחתון, כמו בציור שציינו הרגע, שיכניסו אותך לגן עדן תחתון, אז גם צריך, גם יש נעדינו. פתאום מכניס לנו עוד נעדינו. נעדינו מעולם הזה לגן עדן תחתון, זה נעדינו כשהוא לשכוח חסד הימה. שזה המציאות הגש, כאילו שהתחושה של הגשמיות של העולם הזה, זה צריך לשכוח. ועכשיו הוא אומר משהו אחר, שצריך לשכוח גם את המציאות הרוחנית. יש פה עולם הזה גם רוחניות. אולי של גן עדן התחתון גם צריך לשכוח. לא, הוא כותב כאן שצריך לשכוח גם את מכל עניין המציאות, לשכוח כל עניין המציאות, גם מציאות הרוחנית, דהי אמה. דהי אמה. אבל הדגש כאן זה מציאות רוחנית, כאילו כל הזמן הדינוס היה לשכוח את המציאות הגשמי, המוחשי.
אבל עכשיו צריך לשכוח גם כן את הרוחני, בשביל להיכנס לישיבה, זה תנאי, יש תנאי קבלה לישיבה, שישיבה שמטיב את הדרכייה, שהוא בעצמו נמצא בתוך כאן התחתון. אז התנאי זה שאין לך יותר מציאות מוכני בכלל, של חי אלמה. עכשיו, הוא אומר שיש עוד משהו, יותר גדול מזה, בכדי שאני שמעת אדם מטיב את הדרכייה, עד עכשיו, מכאן זה משמע שבאמת זה היה מדויק מה שרמה קודם. שקודם זה היה להגיע למטיב את הדרכייה. עכשיו צריך עוד יותר לעלות, ממטיב את הדרכייה ומטיב את הדקור שבריחו, שזה בגן עדן העליון כבר. אז צריך עוד פעם, צריכה להתאר גם לעניין ההשגות במטיב את הדרכייה. בשביל להטיב את הדרכייה צריך לצאת מהמציאות הרוחני של העולם הזה. בשביל גן עדן תחתון צריך לצאת מהחיזוד ההיה מהמציאות הגשמי של העולם הזה. בשביל להיכנס למטיב את הדרכייה צריך לצאת מהמציאות הרוחנית. אז יש לה, מה הדבר דומה? זה מאוד חשוב. יש בעולם הזה כל מיני חוויות רוחניות. חושבים שמי יודע מה, אני כבר במעמד זגר שאני, יש לי חזיונות וכל מיני דברים. ואפילו שזה אמת, כלומר, לפי ערך, שהחוויות הרוחניות שלך זה לא סתם דמיונות שלך. בכל אופן זה מציאות רוחנית של היעלמה, ולא תוכל להיכנס למטיב את הדרכי הרימה. עם הדימויים האלה פרוש. צריך להתפטר מזה, צריך עוד נעדים. אבל עכשיו בשביל להנגיע ביניב נעריון, אז צריך עוד פעם נעדים. אלא שלא מספיק לצאת מהמציאות הלוחנית של העולם הזה, צריך גם כן לצאת מהשגות שמטיב את הדרכייה. כל מה שהשגת, מטיב את הדרכייה זה בעולם היצירה, וכמו שאמרנו קודם, עולם היצירה זה עולם שבגש, הרגע שזה הרגשת אני, יש מי שאוהב, יש מי שירי, צריך להגיע לעין, צריך לבטל את זה. בשביל מטיב את הדיכות שבריחו, בגן עדן העליון. לכן עוד פעם צריך נעדים. צריכה להתאר גם מעניין ההשגות במטיב את הדרכייה. לשם ההשגות הן השגות החיוב, במטיב את הדרכייה, ההשגות זה חיוב, זאת אומרת, כאילו שאני מבין משהו, נדמה לי שאני מבין משהו, שזה השגת החיוב. ואילו במתים את הדיקות של בריאות, ההשגות הן ההשגות השתיבה, זה דווקא שאני לא מבין כלום. זאת אומרת, שאני מבין שאני לא מבין, כמו תכלית הידיעה שנדע שלא נדע. זה העיקר במתים את הדיקות של בריאות. לכן צריכה הנשמה להתאר, ולהיות בבחינת עין, צריך לתת לכל הישות, כלומר שגם במטיב את הדרכי יש ישות עדיין. ישות של קדושה, אבל זה ישות. צריך לצאת מזה, להגיע לביטול אמיתי, שזה עין, והוא על ידי התפילה במעדינו, ואז דווקא יכולה לעלות עם מטיב את הדיכות של פריחו. אומר, כל זה הוא על ידי, עכשיו גם זה אמרנו שכל העלייה, הדחף, הכוח, זה הכל מה שעשית פה למטה בעולם הזה, בעמד השקרה. מצד אחד צריך להתפטר מהעולם הזה, מכל החיל אולי, וגם את הגשב, זה גם מהלוך נרס. מצד שני, כל הכוח שלך לעדות, מה במעלה, זה הכל מה שעשית פה בעולם הזה, זה הכוח של העבודה שלך בעולם הזה. וכל זה הוא על ידי העבודה של המטה. זה ההתחלה, מה התחלת העבודה? דיברנו שרשום, אומר השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך ראשי תיבות אלול. עבודה שהאלול, אומר השם אלוקיך, ועוד לפני כן באב קוראים את פרשת היראה ופרשת עקב, שם כתוב, ומרתם את עולת לבבכם. שעל האדם ללמוד את העולה, שזה העול הגס. ואחר כך קודש פורט הוא פורע. מר ולא פרה כאילו לא מר. הפסוק של עדוד, הוא אמר לה' אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, זה בעצם הפריעה, שזה ההיעלם הרע,
האהבה הדק, מה שאדם לא, לא שם לב, לא, לא מודע לרע שלו. אז אז יש גילוי ההתרה. זה מה שקורה באלול. אבל זה גם כן, זה תלוי בעבודה שלנו, ואמור למרתם את עולת ברכם. זה מה שאומר שהכל מתחיל מהסלת עולת הלב. לגלות את האהבה, זה מה שגם דיברנו, ואת האהבה מסותרת, מה שדיברנו שלשום בברית, שכתוב, מה לשם אלוקיך, את לבבך ואת לבב זריך לאהבה את השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובמן חייך. מה שכתוב בפירוש בפסוק, שהמילה זה בשביל להגיע לאהבה, מילת הלב זה בכדי להגיע לאהבת השם, בכל לבבך ובכל נפשך. שזה לגלות את האהבה המסותרת, שצריכים על זה יגיעה גדולה ועצומה למול את עולת הלב. והכוח עכשיו, כל זה היה להגיע, הרי זה מאמר שאנחנו נבין את המאמר שמתן תורה של חג שבועות. הכוח לעבוד את העבודה של למול את הלב ובכלל לעבוד את השם, מקבלים את זה ביחד עם התורה. אז כאילו מה שהולך להסביר כאן בעריכות מאמר שבחג שבועות מתן תורה, אז השם נותן שני דברים ביחד, שזה הבא תרדיה, הוא נותן לנו תורה, ותורה זה שכל חוכמה אלוקית. עם החוכמה, זה מה שתלוי בחוכמה הזאת, הוא נותן לנו כוח לעבוד, לקיים. הרי מה התורה? התורה זה מצוות מעשיות, זה החידוש של התורה. שמה שהאבות קיימו את המצוות לפני המתן תורה זה לאכול היו, וגם קיימו את זה יחסית ברוחניות. אבל עכשיו שיש לנו מצוות מעשיות, זה צריך לעשות בירורים ממש בעולם הזה. המברר צריך להתלבש בלבושי המתברר. צריך הרבה כוח בשביל זה. אז אם השם נותן תורה ונותן מצוות ואומר שאתה צריך לעשות מצוות ואנחנו נעשה ונשמע, אז חייב לתת לנו ביחד עם התורה והמצוות כוח לקיים את זה. אחרת זה לא רציני. לכן צריך כאילו לחשוב, זה עיקר המאמר כאן, שמתן תורה זה כולל, אפילו בעיקר, זה נתינת כוח לבן אדם לקיים את התורה והמצוות. זה מזכיר קצת את ההתחלה של התניא, שהאדם נולד בעולם הזה, אז גם כן משפיעים אותו, כי צדיק ותירשע, וזה נותנים לו שובע, כוחות, שיוכל לקיים את, את השבועה, לעבור את הניסיונות של העולם הזה. בסדר, זה מה שאומר כאן, שכל העליות מעולם הזה, לגנין תחתון, למטיף את הדרכיה, למטיף את הדקות שפריך, הכל, עד להגיע לעין ממש, זה הכל מכוח העבודה. והכוח לעבוד את השם, מקדמים את מתן תורה ביחד עם התורה. והכוח מצריך מאיתנו יגיעה גדולה ועצומה, אבל הכוח על העבודה הזו, הגדולה והעצומה, ניתן לכל יסוד מתן תורה. עכשיו מתחיל להסביר את זה. בדעת כאן היה בעיקר קיצור של המאמר הקודם והמאמרים הקודמים. עכשיו מתחיל החדש. הנה הכוח שניתן לכל יסוד על העבודה צריך להתחדש במקורו ושושו בכל שנה ושנה. כל שנה במתן תורה בחג שבועות צריך לחדש, כמו שהתורה מתחדשת, צריך לחדש את הכוח הזה. מה זה לחדש? הוא יסביר שלחדש זה לקבל חיות חדשה, פשוט להתלהב מזה שיש לי כוח לעבוד את השם. אז כל מתן, כל חג שבועות החוויה, כמו שצריך לקבל את התורה בשמחה ובפנימיות, אז יש גם עיקר החוויה צריך להיות שהנה יש לי כוח חדש, כוח רענן להתגבר על כל, כל המחסומים בנפש, בגוף, בסביבה, ולקיים את כל המצוות של התורה.
בשמחה. אז זה צריך להתחדש בכל שנה ושנה. וכידוע, בכל מועד ומועד מתקרב עוד בגילוי חדש השייך למועד ההוא. כל חג זה שייך למשהו, פסח יש את המסר הרוחני שלו וסוכות וכך כל מועד או שנה יום כיפור. וכל שנה ושנה זה מתחדש, העניין שלו. מאותם העובדות והגילויים שהתקרבו והעירו בפעם הראשון במועד ההוא. וכמאמר, מה שאנחנו אומרים בתפילות של ראש שנה, זה היום תחילת מעשה, הזיכרון מיום ראשון. את היום הזה, ראש שנה, הוא זיכרון של היום הראשון של מעשה בראשית, והכל מתחדש. מחדש בכל שנה ראשונה, ובכל ראש שנה וראש שנה מתקרב ומאיר אור חדש, כמו שזה כתוב גם בתניא, שהאור של השנה הקודמת מסתבך והשורש ויורד אור חדש בכל שנה ושנה שלא היה מעולם. יהיה אור חדש מאורות והגילויים שהיו ביום ראשון בריאת העולם. אבל זה איזה סוג אור מתחדש? זה אור שקשור לבריאת העולם, כאילו שהשם בורא את העולם מחדש ממדרגה יותר גבוהה מאשר כל השנים עברו מאז מעשה בראשית. וכן הוא אותו הדבר ממש קורה בכל מועד ומועד בכל חג. וכן הוא בשערי המועדים, הנה בכל מועד מתקבל אור חדש מאותו אור הגילוי שאיר ונתקבל בפעם הראשון במועד ההוא. אשר כן הוא גם בחג השבועות, שבכל שנה ושנה מתקבל ומאיר אור וגילוי חדש מאורות והגילויים שנתקבל במתן תורה. ובגילוי זה מתחדש גם כמו שהתורה מתחדשת, זה מתן תורה מחדש, כאילו קודות ובקים וכל השפה וכל מה, כל הגילויים שהיו במתן תורה, הכל מתחדש. אבל העיקר שאם, כמו שאמרנו קודם, שאם השם נותן משהו, אז הוא נותן הכוח לקיים אותו. אז הוא נותן כוח לנו לעבוד את השם, לקיים את כל המצוות המעשיות, לעשות את כל הבילובים. והכוח והקיום זה מקבלים בחג שבועות. מה שאומר, בגילוי הזה שמתן תורה בכל שנה ושנה מתחדש גם הכוח שניתן לישראל על עבודה. עבודה, שאומר את המילה עבודה, הוא יסביר את זה תכף, הכוונה עבודה בכוח עצמו. שזה גם מכאן הדגש של חסידות חב"ד בכלל, שלא סומכים על אף אחד. אף אחד גם הרבי לא יכול להוציא אותי ידי חובה, הוא רק יכול לעזור ולהדריך אותי ולתת לי השראה, אבל צריך להיות כוח, עבודה בכוח עצמו. אז אני צריך לקבל את זה מהקדוש ברוך הוא, שייתן לי כוח לעבוד אותו. ומתי מקבלים את הכוח הזה? בחג שבועות. גם כוח שניתן לישראל עבודה, שגם שהנשמה ידעה למטה מיגו ועמה, ועומדה לפני השם, באוצר הנשמות, כמו שכתוב, חי השם אשר עמדתי לפניו, שהנשמה עמדה כמי קוד שבריחו, כמי מלכה קדיש, לפני שירדה לעולם הזה, ושם היא עמדה, באהבה ויראה אמיתיים, ומשם היא ירדה לביר העמיקה, לבור עמוק של העולם הזה, להתאבק בגוף הנפש הטבעית, בעולם הגשמי והחומי, שמעלימים ומסתירים על ענייני רוחנים בכלל, ועל ענייני תורה ועבודה בפרט. העולם הזה, הביר העמיקתא, הוא מעלים הכל דבר שמעבר בגש מסולחון ויש, כל עניין רוחני, אפילו לפני תורה ומצוות. יש כאן כן, כמו שאומרים קודם, יש מציאות רוחנית של העולם הזה. אז הביר העמיקתא ומעלים על זה, כל שכן שמעלים על ענייני תורה ועבודה בפרט. הנה בכל זה, אז מה, איזה כוח מקבלים מתן תורה בכל שנה ושנה? בכל זה יביא יכולת האדם להתעסק בעבודת הוויה בכוח עצמו. עכשיו הוא מוסיף את המילים האלה, שהעיקר זה בכוח עצמו. הנה כוח זה ניתן לישראל במתן תורה. וכאשר בכל שנה ושנה מתקדם ומאיר אור חדש בחג שבועות מהאורות והגילויים העצמיים שנתקדו והאירו במתן תורה בפעם הראשונה,
הנה גם כוח זה לעבוד את השם בכוח עצמו מתחדש בהתחדשות התורה. זה חלק מזה שהתורה מתחדשת. אמרנו שזה אי אפשר זה בלי זה, אי אפשר לתת משהו אם אתה לא נותן את הכוח לקיים אותו. זה קשה לקיים אותו, יש פה תאר מצוות כמו שאמרנו, צריך להתאבש, הכל זה מעשי, הכל צריך להתאבש בתוך עשיו. לפני כמה ימים היה שיעור שכל עשייה זה עשיו, עולם העשייה זה עולם של עשיו. אז כל המצוות המעשיות זה הכל להתמודד ולתקן, להתאבש בתוך עשיו, לתקן אותו. זה לא פשוט. אז הכוח הזה מקבלים אותו במתן תורה. והנה אם היות בכללות עניין ההתחדשות לתורה הוא בחג השבועות, הנה זה בכללות. עד כאן אמרנו בכללות שחג שבועות יש התחדשות של תורה וכוח לעבוד את השם בכוח עצמו. עכשיו זה גופה, אבל בפרטיות הנה התורה מתחדש בכל יום, לא רק בחג שבועות, בכל יום יש גם כן גילוי והתחדשות של התורה. כמו שאנחנו אומרים קריאת שמע פעמיים בכל יום, כמו שכתוב, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. בפרש רש"י, רש"י אומר, לא יהיו בעיני כדיות גם הישנה שאין אדם סוסנה, אלא כחדשה שהכל רצים לקראתה. זאת אומרת שכל יום ויום, ואפילו פעמיים בכל יום בקריאת שמע, צריך להרגיש שכל דברי התורה, שזה הדברים האלה שאנוכי, מי שאנוכי מצווך היום, שזה היום הזה בפרט שאתה עומד בו, והכל צריך להיות כדיות גם חדשה שהכל רצים לקראתה. והיינו, ההתחדשות בעיקרה, עיקר ההתחדשות זה בחג השבועות. אמנם ההתחדשות בחג השבועות היא התחדשות כללית, בדיוק כמו ראש שנה לגבי מעשה בראשית. את מה שראש שנה הוא לגבי מעשה בראשית, ככה חג שבועות הוא לגבי תורה. שלפעמים מוסבר שההבדל בין ראש שנה וחג שבועות, שבין מעשה בראשית לבין מתן תורה, זה בין מעשה בראשית לבין מעשה מרכבה. הרי מתן תורה כתוב, רכב אלוקים נגדותיים אפי שיניים. השם בא במרכבה, ולכן ההפטרה שקוראים בחג שבועות היא מרכבת יחזקאל, מעשה מרכבה. יש אפילו שאלה בחז"ל אם מותר לקרוא מעשה מרכבה ברבים בציבור, אבל אנחנו כן נוהגים לקרוא מעשה מרכבה בציבור. מתי? במתן תורה בחג שבועות. סימן שחג שבועות זה מעשה מרכבה. כתוב שהמעמד הר סיני בתורה, בפרשת יתרו, זה המעשה מרכבה של תורת משה. אז בחג, בראש שנה, עוד מעט, מתחדש מעשה בראשית. החל מכ"ה באלול. ובעצם כל חודש אלול זה השלבים של מעשה בראשית, כמו שהסברנו, ששבעה ימים לפני כ"ה באלול, מחי אלול, זה בריאת עולמתו, ושבעה ימים לפני כן זה זאת העקודים, ועשרה ימים לפני כן מראש חודש אלול והלאה זה עשר ספירות של אק. עכשיו היום זה ג' אלול, אז אנחנו כמה פעמים הסברנו שג' אלול זה נקרא המחשבה הקדומה דאק, או שזה הספירה השלישית של אק, שזה בינה דאק. ובינה דאק יש לו שם מיוחד, שהמחשבה הקדומה דאק, שכולם נזכרים בסקירה אחת, כל העולמות, שמשם כתוב קורא הדורות מראש, הראש לראש דאק, זה היום, זה ג' אלול. אחר כך י' אלול, שבהתחדשות של החודש מוזכר שזה ההילולה של פנחס ביקורס, י' אלול, זה כבר המלכות דאק, שהמלכות דאק נעשה רדלה באצילות, בעולם התיקון. אבל אחרי אק יש עוד שבעה ימים של זאת העקודים, שכולם עקודים בכלי אחד. אחר יש שבעה, זה עד י' זין, אלו. אחר כך מי חי אלו? חי אלו זה דת בעולם הנקודים. זה ראשית השבירה, ומי שבא לתקן את כל שבירת הכלים זה הבעל שם טוב ואדמו"ר הזקן, לכן עודו וחי אלו.
מחייל זה ועד קפטה לדבר זה שבעה ימים של, של המלאכים של אדום. ואחר כך מקפה באלו זה מתחיל אדם התיקון, שזה קפה באלו זה היום הראשון של, של מעשה בראשית, מה שכתוב לתורה, שהריזה אומר שמה שכתוב לתורה זה ימי עולם התיקון אחרי, ככה רשש מסביר בעריכות, אחרי שבעה ימים של תור, ואחרי שבעה ימים של גם של תור, רק תור יציב, עקודים זה תור יציב, עקודים זה תור שביר שהוא נשפר. וזה העקוב בא אחרי עשרה ימים של אק. יש גם את היום הראשון של ראש חודש של ראש, עדיין למד אב, שזה לפני עשרה ימים, זה נקרא ראשית הקו. ראשית הקו זה לפני הקטר, זה למעלה מהקטר דאק. יש מנהגים, באותו יום מתחילים לומר לשם, לדוד השם מורי ואישי. זה שייך לראשית הקו. אחר כך, מהיום השני מתחילים, וגם אם זה חל בחול, היום זה, השנה זה היה בשבת, אם זה חל בחול, אז תוקין להתלמד. אבל תקיעת המצווה, המנהג של, של חודש אדור, זה מתחיל מאלף אדור. אלף אדור לפי הסדר הזה זה, זה קטר דאק. היום אנחנו דאגים על אדור שזה בינה דאק, המחשבה הקדומה דאק וכך הלאה. אז מה, מה, בשביל מה זה היה? זה היה לומר שמי הראש חודש אדור והלאה, עד ראש שנה ובכלל אפילו עד יום כיפור, יום כיפור זה היום ראשון השלישי, זה החזוק או שמעשה בראשית. יום כיפור, אם יום הראשון הראשון זה קפה באלול, אז עושים חשבון שג' תשרי זה כבר ב' תשרי, יום שני של ראש שנה זה השבת, שבת בראשית. ג' תשרי זה כבר יום ראשון צום גדליה, זה היום ראשון השני. אבל יום כיפור, שתמיד חל בשבוע אחרי צום גדליה, אחרי גמר, אז הוא כבר היום הראשון, יום אחד השלישי. אחד מהסיבות שקוראים לו יומה, יומה זה מסכת יומה, זה יום א', השלישי, החזוקו. אם כן, כל הסבר מי ידוע והלו זה הכל קשור למעשה בשביל, זה היה עבוד. אבל מתן תורה, חג שבועות, זה מעשה מרכבה. שזה רזין דרזין. זה יותר, רק שצריך להיות עשרה עשרה הקף בשקל הקודש. להתחבר בין, בין עשרה מאמרות של מעשה בשביל, עם עשרת הדיבות של מתן תורה, שזה מעשה מרכבה. זה כמו שאדמו"ר אומר כאן, כמו שמעשה בשיט מתחדש בכל יום ויום. יש כלל, הכלל זה ראש השנה, אבל הפרט זה בכל יום ויום. אז אותו הדבר מתן תורה. יש את הכלל שזה חג שבועות, ויש, והיו הדברים האלה שאנוכי מצלך היום על רבך, שזה הפרט, שזה היום בכל יום ויום, זה מתחדש. והיינו להתחדשות בעיקרה היא בחג השבועות. אמנם ההתחדשות בחג השבועות היא התחדשות כללית, כמו ההתחדשות בראש השנה, שהיא התחדשות באורך היו כללי על כל השנה, ובא אחר כך להתחדשות בעתיד לכל יום, אותו הדבר לגבי שבועות. החלו בהתחדשות תורה בחג השבועות שהיא התחדשות כללית, ובא אחר כך להתחדשות בעתיד בכל יום. וכמאמר הזוהר, בכל יום יובנת כחדשים. ותוכן עניין ההתחדשות שבחג השבועות בהתחדשות כללית ובכל יום בהתחדשות פרטית הוא בשתי פעמים. עכשיו מתחיל משהו חדש, מה שיוצא למחר בעזרת השם, הוא אומר שההתחדשות זה בשתי פעמים. את קודם, הוא גם כן אמר שני דברים בהתחדשות. הוא אומר שיש מתן תורה, נותנים תורה, שזה חוכמה אלוקית. אבל יש שם שעיקר התכלית זה מצוות מעשיות. אז חייבים לתת ביחד עם זה כוח לעבוד. זה שני דברים. עכשיו הוא אומר עוד משהו, שיש בכלל שתי פנים. יש מה שהשם נותן לנו תורה עם כוח לעבוד, זה, וההתחדשות זה אצלנו. ויש גם אצלו יפרח התחדשות. אז
זה מה שהולך להסביר, זה מה שרצה למחר. שההתחדשות זה בשתי פנים. יש מה שמתחדש אצלנו, יש גם כן מה שמתחדש למעלה אצלו. כנראה שזה מאוד חשוב לנו גם לדעת שגם אצלו מתחדש, כאילו זה משפיע על ההתחדשות שלנו, שגם גם כלפי שמיה יש התחדשות במתן תורה. Hotsim lefonecho adinu eleinu ve'beyeyam ve'iseinu.